מספר 3, שורשים. הזינוק יהיה ממש פה, איפה שאני מצביעה. מזכירה, התשה מגיעה מפה. בעצם סטייג' מספר 4 הוא פה. ואנחנו הולכים ל-3. יש. יאללה. בעצם הזינוק פה. איזה קפיצה על הפרמים. הלכו אותם בקצת סטייל. פה כנראה יהיה קצת חלק. שנייה, קצת חשוך. מקווה שאתם רואים משהו. פה גם מומלץ להיזהר קצת ברטוב, דרופון, מי שלא מכיר, כדאי להסתכל לפני, יש לנו פה קיקר מגניב. תודה לאופנועים שדואגים להרוס לנו את המסלולים. פה נגזום כמובן, ופה לוקחים את הקו המקורי, קצת יעיט אתכם ויקשה לכם, למה לא? זה עוד קטע שהולך להיות די מעניין ברטוב, כמובן שניקח את הקו החיצוני כמו תמיד. איזה עידוד, איזה עידוד יש פה, ודרופ עלה נדיר.